שלום, כאן דני בן יצחק מהאתר benigor.tv. אנחנו ממשיכים בלימוד מאגר השאלות למבחן המסכם לכיתה ז', הגענו לעמוד 7. תרגיל 29 הוא כזה. הסתמכו על הגרף וקבעו איזה מהטענות הבאות מתארת את גובה המים בבריכה בין השעה 2 לשעה 3. אז בואו נסתכל, שעה 2, תסתכלו, נרים כאן אנך רק כדי שתראו איפה הנקודה. יש לנו כאן שעה 2 ושעה 3, אוקיי, יש לנו כאן נקודה וכאן נקודה. בואו נקרא את הטענות, נראה. הבריכה ריקה, אני לא רואה שהבריכה ריקה, גובה המים קבוע, הוא גם לא קבוע, הוא בעצם יורד, סמן יורד. טל חוסכת כסף כדי לקנות מתנה לאחיה. המתנה עולה 240 שקלים, יש ברשותה 48 שקלים. היא מרוויחה 12 שקלים לשעה בשמרטפות בייביסיטר, כמה שעות עליה לעבוד בשמרטפות כדי להגיע לסכום המבוקש, הציגו את דרך הפתרון. אז קודם כל אנחנו רואים שיש לה מתנה שעולה 240 שקלים, והיא צברה כבר 48 שקלים. אז נתחיל, אפשר להתחיל, אחת האופציות זה ש-240 נפחית את מה שיש לנו, ואני רואה שאפשר לחשב את זה, אני אישית מחשב 240 פחות 40 שזה 200, ואז פחות 8 זה 192. אם תפעילו את ההיגיון באופן הזה, אתם תחסכו לעצמכם הרבה זמן חישוב, אז כדאי שתזהו את זה. עכשיו, אנחנו רוצים בעצם לברר תוך כמה שעות אנחנו נגיע ל-192 שקלים. אז אני צריך בעצם לחשב כמה זה 192, לחלק ל-12. אז מה שאפשר לעשות, אפשר לחשב את החלוקה הזאת או בחילוק ארוך או בשלבים. מי שרוצה בחילוק ארוך הוא רושם 192 לחלק ל-12. אני אומר, 12 לא נכנס ב-1 אבל הוא נכנס ב-19. פעם אחת 12 זה בעצם 12, אני מפחית ומקבל 7, מוריד את 2, 72 חלקי 12. אני מקווה שכולכם בכיתה ז' יודעים ש5 פעמים 12 הם 60, אז פעם אחת נוספת נגיע ל-72, 6 פעמים, ואין לי שארית. אופציה אחרת זה לחלק בשלבים, אפשר לחלק את זה בהתחלה נניח ב-6, יש כאלה שיותר קל להם לחלק את 192 ב-6, אם נצמצם את שניהם ב-6, אנחנו נקבל חישוב שהוא קל יחסית, זה יוצא 32 חלקי 2, זה על ידי צמצום ב-6, שתזכרו שזו אחת השיטות, ואז 32 חלקי 2 זה עדיין יוצא אותו דבר, 16. אז אני עונה 16 שעות. הלאה. גיא מרוויח 36 שקלים ב-3 שעות עבודה. כמה שעות יצטרך לעבוד כדי להרוויח 720 שקלים, הציגו את דרך הפתרון. אז אנחנו רואים ש-36 שקלים הם שווה ערך ל-3 שעות עבודה. אני מנסה להגיע ל-720. אני שם לב שזה בעצם בדיוק גדול פי 20. אם תשימו לב, 36 כפול 2 זה 72, אז אני בסך הכל צריך להרחיב כל ביטוי ולהכפיל אותו פי 20. ואז אני מקבל כאן 20 שעות. מי שרוצה לכתוב את זה בצורת יחס, אז הוא יכתוב 36 חלקי 3, הוא יכול גם להגיד שזה בעצם יוצא 12, אבל זה שווה בעצם ל-720 חלקי ביטוי שאנחנו לא יודעים. ואז אני שם לב שמכאן לכאן אני כופל ב-20. רגע. כופלים ב-20. אז גם מכאן לכאן אנחנו כופלים ב-20. מקווה שכאן ברור לכם שהכפל שלי זה בעצם נקודה, שלא נבלבל עם X. מגיעים לאותה תוצאה כמובן. רגע, מה עשיתי?
שמתי לב עכשיו שכתבתי כפול 20, אבל פה כתבתי בטעות 20. בואו נתקן את זה. זה 60 כמובן. הלאה, לפניכם מספר תרגילים לפי חוקיות מסוימת. 3 פחות 3 שווה 0, 3 פחות 2 שווה 1, 3 פחות 1 שווה ל-2, 3 פחות 0 שווה 3. אז מה שאני שם לב, המספר הראשון בעצם שנקרא מחוסר הוא 3, ואני מפחית סדרה שבעצם יורדת. אז מתחת ל-0 אם אני יוריד יחידה זה יהיה מינוס 1, ואני שם לב שההפרש, תוצאת החיסור, עולה כל פעם ב-1, אז זה יהיה 4. זהו, זה היה עמוד 7. מי שנהנה מהסרטון מוזמן לשתף אותו לחברים שלכם. אתם מוזמנים גם להיכנס לאתר benigor.tv. ונשמח לראות אתכם בהמשך נרשמים, ללמוד בצורה מסודרת, שיהיה לכם בהצלחה.